טיפול אחד, פעמיים ביום, אחרי אוכל, בסדר? אחרי אוכל, חשוב. תראו איזה, הוא חושב שהוא עוד באתיופיה. טוב שלא הביא איתו את העד שלו. די, בוא נלך. חכה שנייה, תני לי קצת לצחוק. כן, בא בתור. נפס מתוניאל, מדען תיאספל לגניאל. אדוני, עברית בבקשה. מן? על גבניים. עברית. הרוח פגע בי. סליחה? הרוח פגע בי. אדוני, יש פה עוד אנשים. טוב, אין לי כוח, אני הולכת. חכי, הלכת, גם אנחנו באים. יש פה עוד אנשים בתור, סליחה. סליחה, אני מתנצל, אנחנו חדשים בארץ. אפשר משהו נגד התקררות? שבת, את סתם מנחשת. טוב, תפתחו בעמוד 24. אוקיי, תלמידים, זה יעקב, תלמיד חדש בכיתה שלנו. אני בטוחה שכולנו נעזור לו להרגיש בבית, נכון? כן. נכון שנעזור לו להרגיש בבית? כן. אוקיי, אתה יכול לשבת, חמוד. יושבים פה, הידיים שלי. אוקיי, ילדים, אני רושמת כאן על הלוח נוסחות, תעתיקו אותם בבקשה. אתם צריכים לפתור אותם למחר, שיעורי בית. תלמידים, הצלצול הוא בשבילי, נא לשבת. אני רוצה להזכיר לכם שיש את הופעת ההיפ-הופ של התלמידים שלנו. אל תשכחו להזמין את ההורים. ויעקב, אתה יכול גם להזמין את ההורים שלך שיצטרפו. אין לי הורים. אז מי הביא לך לעולם, החסידה? הם מתו. אני מצטערת לשמוע. זה בסדר, אני גר עם סבתא שלי. מה, אמורה, צריך לצאת להפסקה? כן. איך שמתי לעשות ככה? תראי לי. יואו, תקשיבו, מצאתי מכנס, מה זה מהמם? רק שהוא ארוך, ואני הולכת לגזור אותו ככה. ובהופעה נראה בדיוק כמו ריאנה. תראי, יפה. מהמם, איך בא לי שכבר ההופעה הזאת תגיע, אוף. תגידו, מה אתם עושות עם השיער? טלי, את עושה מחליק? טלי! מה? מה, מה? מה עובר עלייך? תראו את הילד החדש, הוא עומד שם לבד. עוד פעם? נראה לי נדלקת עליו. ממש לא. עצור לי בשבילו. איזה מסכן. גם אין לו הורים וגם חדש בבית ספר שלנו. עזבי אותו, טלי, סתם מסכן. למה? הוא דווקא חמוד. נכון שהוא חמוד? לגמרי. תסבירי לך עכשיו דבר מתחשוב לעשות. מה את עושה עם השיער? כן. אמרי לך, תדבר איתו. היי, היי. היי. רק רציתי להגיד לך שאני מצטערת. על מה? על ההורים שלך. כן, זה נורא. אפשר לשאול איך הם מתו? איך הם מתו? הם מתו מצמא. כן, הם היו נורא צמאים, את יודעת, אתיופיה וכאלה. כך הם מתו, כן. וואי, איזה עצוב זה. כן. רוצה אולי לבוא אליי ביום שישי בערב לארוחת שבת עם המשפחה שלי? לא נראה לי. אני לא מכיר את המשפחה שלך, אני בקושי מכיר אותך. נעים מאוד, אני טלי. זהו, עכשיו אתה מכיר אותי, והמשפחה שלי ממש אחלה, הם זורים לגמרי. אני צריך להיות עם סבתא שלי. אז תביא אותה גם, גם לי סבתא, הם הסתדרו מעולה. היא לא יכולה לצאת מהבית. אז אנחנו נבוא אליך. יש לנו בית קטן. אז אפשר שכולם נלך עם סעדה. אין לנו כסף. אנחנו נשלם. כאילו די כבר! עזבי, לא נעים, פעם אחרת. טוב. אז לפחות תעבור יום אחרי הצהריים לחזרות להופעה שלנו. אתה אוהב היפ-הופ? מאוד. מגניב, אז תבוא? כן, תודה. טוב. או,
מגבת הזגה שלו יהיה לך דרסק. נבלה. אני לא רעב. מן? אני לא רעב. מתי כבר תלמד עברית, יו? אני קונדן דעת להם כעשייל קוקונו ממערב. אתם מרתבית נדית נבר? מעולה. נא? זהו. שעד דיסלב סיגזל לה על נגע. אני לא צריך בגדים חדשים, אתה צריך בגדים חדשים. מן? אישי, תל כמה, לאני אמלנתם, לבסן יגזל לנו. אישי? נראה כבר. גם אני. אני שמח שכולם שמחים, אפשר להמשיך? אז איך אתה בהיפופ יעקב? לא רע. אז בוא תצטרף אלינו. אין לנו מקום לעוד אחד. אז נסתובב קצת, מה הבעיה? טלי, את לא מנהלת הלהקה. עומר, גם אתה לא. עזבי, טלי, לא משנה. משנה, משנה, בוא, בוא. כן, גם ככה חסר לנו בנים. אני רוצה בכלל לראות שהוא יודע לרקוד לפני שמצרפים אותו להופעה. גם אם הוא לא ידע, הוא ילמד. אין לנו זמן ללמד את זה עולה חדש שלו שאמר בחיים שלו על קריס בראון. נכון, גיא? כן, נראה לי כדי שהוא יראה לנו מה יודע לעשות לפני שאנחנו עושים שינויים. אכפת לך? עצמתי עיניים בדיוק. כשחושבים על זה, הוא די חתיך, לא? לא, לא כמוך. ‫360, בבקשה. ‫-ססמוטו סצאבר. ‫ותעמוד דנו. הנחה, הנחה. ‫מצטער, אדוני, 360 זה מחיר ‫אחרי הנחה כבר. ‫הנחה, הנחה. ‫זה היה בא, יספור גרקיינו. ‫ססמוטו בלאוסטי. ‫אני לא אומר על כלום, ‫אתה רוצה, תגיד לו אתה. ‫הנחה, הנחה. ‫הופה, תראו מי פה. ‫היי, עומר וישי, נכון? ‫מה קורה? ‫אז אני בדיוק חייב לאופה. ‫רגע, רגע, לאן אתה מהר? ‫מי אתה פה? ‫לבד. בטוח? כן. אל תנסי לי פה, אלכש. אני אכל על דבר כך. רגע, ומי זה? סתם שכן שלי. למה, לידג'ה? לידג'ה? כן, הוא סתם קורא לי ככה לפעמים, אתה יודע, כי אין לי הורים. הלאה, מעניין, בוא נשאל אותו רגע. הוא זה אבא שלי, בסדר? בבקשה, ספרו לאף אחד. שמע, אני לא בטוח שזה אפשרי, אבל... בבקשה, הנה, אפילו כך הוא צעק, בבקשה, ספר לאף אחד. רגע, מה איתי? הנה, כך. אבל אני יכול לסמוך עליכם? כן, כן, בטח, כן. אני לא מאמינה לך. נשבעתי, שאלי צ'י. אבל מה יש לו לשקר? נראה לי מתפדח, אבא שלו עתיק. זה עדיין לא סיבה לשקר. לא מפתיע אותי בכלל, לא היה נראה לי שקרן מההתחלה.
כן, שאני חושבת על זה, גם אני חשדתי מלכתחילה. אוי, בקטנה, אפשר לחשוב שאתם לא משקרות לפעמים. למה את מגנת עליו? כי אני הבינה אותו, גם אני מתפדחת ליד ההורים שלי. אבל לא התממצא שהם מתו. נו, טלי, מה את חושבת על החבר החמוד והשקרן שלך עכשיו? אני חושבת שיש לי רעיון. אבא, אז אם אתה רגלה. אנטנס את זפי למה... אם אתה עוד אנטנס את זפי למה יתנו. היפו פופ. מה? אינדי אתה רגלה. יש שכון ג'ולי שני את הראצ'י. טוב, שם, אנחנו מתחילים עוד שתי דקות. אבא שלך נראה טוב יחסית למת, לא צמי בכלל. אני... אוקיי, כולם נסתדר בבקשה, בואו נעשה עוד חזרה. אתה לא מסוגל להתנהג פעם אחת כמו בן אדם נורמלי? עכשיו אתה מביא למה לא הזמנתי אותך גם כן, נו. מי זה? אבא שלו. אבל הוא אמר שעומד. עכשיו אתם מרוצים? אני לא אומר שהיה אכפת לי בכלל, מה אתם חושבים? אני אוהב את אבא שלי ואת הפדיחות שלו, וכולכם יכולים לקפוץ לי. חכה רגע, קוימה. ואתה מזנה לא יעקב, אז יענתם את שם הרבה של נברא בי. לא, אבא, יקרת. מנומד על יעקב, בצ'ל אנטה אסממה. אבל אבא, אני באמת רוצה שתבוא. הייתי סתם אידיוט שדאגתי כל כך מהם יחשבו עליי. מי הם בכלל? אתה אבא שלי, אני אוהב אותך ואת הפדיחות שלך. מה כל המאמן מטייס פלגן? נגרגן באנת המעננת מוכרת הלב. איהנן קל תגבל לי, ידע. קל תגבל לי. בלי שאתה ספוג גרד. ጀሙ ደጅና ለብላብ የቢጽፉት እንደ
אמא שלי הלכה לחנות וביקשה הומו. עכשיו, לך תסביר שבאמרית אבקת כביסה זה הומו. אין עלייך אמא. אמא שלי מדברת אמרית עם כולם, גם עם הרוסים. אמא, את קוראת. אבא שלי לומד באולפן 5 שנים, אבל תכלס, העברית שלו יותר טובה משלי. אין עליך אבא. אמא שלי מביאה סיר בורשט לכל מקום שהיא הולכת אליו. חולל בורשט, ועל אמא שלי. אמא שלי מנשקת את כל מי שפוגשת ברחב, גם האנשים שהיא לא מכירה, אבל אני חולה עליה. את אמא שלי פעם אחת תורידו מהאוטובוס כי היא דיברה בצעקות, אבל בחיים הייתי מחליפה אותה. אבא שלי חופר שעה לכל מי שפוגש ברחוב. אבא שלי שעתיים. אמא שלי יודעת להכין אינג'רה הכי טוב בעולם, אבל רק אינג'רה.